יריית הפתיחה של הגזרות הכלכליות, אמש בחצות הועלה המס על הבירה והסיגריות בישראל. ללא כל הכנה מוקדמת, בעלי מבשלות הבירה בצפון גילו כי יאלצו לגבות מחירים גבוהים יותר. עם הפרטים, כתבנו אביב עזוז. אנחנו מצפים מי שמנהיג את מדינת ישראל שיעשה דברים הרבה יותר מאוזנים לטווח הארוך ולא כקפריזה, כגנבים בלילה. זה מה שנראה לנו שעשו פה. מבשלות הבירה הקטנות בלחץ. באישון לילה חתם שר האוצר על צו שמעלה את מחיר הבירה ביותר משני שקלים לליטר ותפס את אנשי הענף עם המכנסיים למטה. שטייניץ היקר והבוס שלו, בנימין נתניהו, העלו לנו הלילה את המס על הבירה. המס הזה הוא משהו שמכוון נגד ענף שבצמיחה, חסר לובי עדיין, והוא הזוי, הוא לא מחובר לשום דבר שקורה בכלל בתחום האלכוהול בארץ. מייצרים פה בירה על מנת לתת מוצר טוב, איכותי, לציבור הישראלי, ואתה קם בבוקר, ו-40% מערך המוצר הזה מס. ענף ייצור בירות הבוטיק שתפס תאוצה בשנים האחרונות בקושי מצליח להחזיק את האף מעל המים, הרווחים נמוכים, ועכשיו יהיו נמוכים יותר. יהיו יצרנים שלא יחזיקו מעמד. חד משמעית, כי הרווח היום על כל בקבוק הוא מאוד נמוך, והצרכן לא יקנה בסוף ב-50 שקל בקבוק בירה. זה לא יקרה, הוא יעבור לבירה אחרת. מי שיספוג את העלויות האלה זה הצרכן בעצם, במכפלות, לא רק ברמה של המס. כל אחד ישים על זה מס נוסף משלו. זה משהו לא ייתכן, לא סביר, וזה גזירה שהציבור לא יוכל להתמודד איתה. ואני גם מאמין וגם מקווה שלא רק אנחנו, אלא גם הציבור ימחה. כעת מנסים בעלי מבשלות הבירה להקל את השלכות העלאת המס, ובטוחים שהדבר יגרום לאנשים לעבור לתחליפים הרבה פחות בריאים. וודקה, אגב, שלא העלו לה עכשיו את המס, מכוונים את החבר'ה לשם, שזה אסון, לא הגיוני. ואנחנו נצטרך, המחירים יעלו, ואני פה עם 60 בירות, אני לא יודע עוד שנה כמה מה-60 בירות האלה יישארו. לא יודע.